סיבוב שני יוצא לדרך בליגת העל, והערב בהתמודדות שפותחת את משחקי יום ראשון, חיים סילבס נרגש לארח את האקסיט המיתולוגית שלו. התקפה ראשונה אמיתית של רעננה, הנה פושה מגביע, כדור כמעט פוגש את הרגל של אבוחצירה. הוא הסתנן מאחורי הגב. אולי עכשיו אבוחצירה ינסה, נתקל שם בבן מנימין, איזה פיקשוש של הפועל רעננה, התנגשות ראשים. מכיסו של המעשה, שולף בננה. זה מצחיק, אתה יודע. הוא קיבל בננה לאכול, אתה יודע, מהמכה בראש. משה גבס, עד עכשיו מוליך. אמבולה עכשיו יכול לבעוט לשער, מניף את רגל שמאל, והנה שער עצמי של דיניז! 1-0 רעננה! משום מקום, משום מקום, רעננה עולה ליתרון. תודות למרקוס דיניז, הבלם של קריית שמונה. אמבולה עם בעיטה חלשה, הכדור פוגע בדרך בדיניז, ועכשיו 1-0. והבא, כרטיס צהוב לאסלבנק, ועכשיו מוחא כפיים אסלבנק. אדום הוא נותן לו. אוי אוי אוי, כמה לא חכם מצידו של ההולנדי, כל הכבוד לפריד, כל הכבוד לפריד. וכרטיס אדום, איזה ברוך לקריית שמונה. 3-2 קריית שמונה, בקרנות, זו השלישית, הנה הכדור, והנה הנגיחה, והצלה מן הקו, אמבולה מציל את רעננה. אחרי הנגיחה של וייסמן, כמעט 1-1. בוא נראה עכשיו, זה יכול להיות מסוכן. תומר סוויסה עכשיו יכול אולי לסגור כאן את הסיפור! תומר סוויסה! כמה שהשער הזה חשוב לו! האיש שגדל בקריית שמונה! רעננה אולי תחפש כאן את השלישי, שוב סוויסה. אבוחצירה, זה צריך להיות 3-0, מה עושה רעננה? מפספסת, זה אולי הזמן... זה אולי הזמן של רעננה עכשיו, כשהיא במורל גבוה. הכדור מוגבה, והניסיון של קמרה, עוד מספרת שמטיילת שם עכשיו של והבא. סיום המשחק, הפועל רעננה 2, קריית 8-0, ניצחון שני למנחם קורצקי כמאמן הפועל רעננה, שפותחת פער על פני אשדוד.